שאלה מפורסמת שנשאלת, מתי נבראו המלאכים? איזה מדרש רבה שאומר, רבי יוחנן אמר, בבית נבראו המלאכים, כמו ביום שני, אז עוד יכתיב, בתהילים, המקרא במים עליותיו, וכתיב עושה מלאכה ברוחות. נראה שיום שני הייתה רקיע. רב חנין אמר, בחמישי נבראו המלאכים, עד עוד יכתיב בעוף יופף על הארץ, וכתיב בשתיים יופף, זה המלאכים. רבי לולינה בר תבין אמר בשם רבי יצחק בן על דעת עדר רבי יוחנן, על דעת עדר רבי יוחנן, כל מודים שלא נבראו בהם ראשון כלום, שלא יאמרו, מיכאל היה מותח בדרומו של רקיע, וגבילו בצפונו, הקדוש ברוך הוא ממדד באמצעו, אלא, כפי שאומר הפסוק בישעיהו, אנוכי השם עושה כל נוטה שמיים לבדי. מי איתי, כתיב, מי היה שותף עם עבריתי של עולם? אם כן, מחלוקת. כן? רבי יוחנן אומר, ביום שני, ומביא סייעתא המקרא בהם עליותיו, שזה הרקיע. והחנין אמר, ביום חמישי נבראו מלאכים. נו, מחלוקת. למעשה מעניין שהשם ישמואל אומר שזה לא מחלוקת, אלא מדברים על מלאכים שונים. יום שני היו מלאכים שעיקר תפקידם היה הוריד שפע, טוב, זה דברים עמוקים קצת, ואחרי כבר שנברא קצת, נבראו חיות וזה, אז מלאכים אחרים באו תפקיד אחר. טוב, לא ניכנס לזה, אבל לא. הרבה פעמים רואים מחלוקות, וזה פנים שונות לדברים, כן? סוגים שונים של מלאכים, נו גם את יעקב בר מלאכים, גם שאלה איזה מלאכים הוא שלח, גם יש סוגי מלאכים שונים. בכל זאת, מה אומרת התורה? מה זה, התורה קובעת כמו מלאך, כמו דעה אחת? בכאורה כן. אם כן, זו טבלה, אם אני לא טועה, של הרב פרופסורים. עסקנו כל כך הרבה ביחד בטבלאות, בכל זאת, יש לך הטבלאות של ירי שלו. אם כן, מה מופיע פה? נבראו, מי נברא? מלאכים. נבראו מלאכים. אישה הכי טובה, אתם יכולים לראות שבצד שהכל מופיע בספר אחד ואפילו בפרק אחד, בכמה פסוקים, בצד חטא. נו, ודאי שמאוד משמעותי. וכן, מה מופיע פה? נבראו מלאכים מעל הרקיע. מתי? ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. ממש הוכחה לרבי יוחנן. נו, מה עושים כזה שהקודים בוחרים לצד אחד? הוא אמר, לפי השם ישמואל זה לא קשה, יש מלאכים שיש להם תפקידים שונים, והוא מסביר שם ש... בהורדת השפע היה צורך למלאכים קצת לגשם את זה, שיוכלו לקבל את זה, וביום חמישי מלאכים שהתפקיד היותר לעלות למעלה דברים. טוב, אנחנו לא בקיאים בדברים, אבל בכל זאת כך אומר השם ישמואל, שבעצם אלו ואלו דברי אלוקים חיים. ועוד תופעה מעניינת שכולם שואלים ומתייחסים הרבה לזה, כן? הזוהר, שזה אחרת, בכל זאת. הדברים הבסיסיים שמביאים זה מת רבי יוחנן בר חנינא. וכן, טבלה מעניינת, וגם מלמד שדילוגים קודם בתורה זה לא פשוט, כן, צריך לדעת, זו פגישה הכי טובה, שנבראו מלאכים, ומופיע פה. וכן, כפי שאמרנו, יש איזה פרופסור ריפס, הוא מצא את זה, לא, בכל זאת זה דברים פה. אנחנו כל כך הרבה עסוקים איתו, כל הרבה טבלאות, והרבה זכור לי שזה אחד מהם. אם כן, מעניין, נו, קודם בתורה זה לא פשוט.